איך אנחנו מסרטטים ריבוע בעזרת המעגל. אז ניקח קודם כל מעגל לפי מרכז ונקודה, נעביר ישר המחבר את שתי הנקודות האלה, ונסמן את נקודת החיתוך בין המעגל הישר. עכשיו קיבלנו את הקוטר של המעגל. נסרטט עוד ישר שמונח לקוטר שעכשיו בנינו, ונסמן שוב את נקודת החיתוך של הישר עם המעגל. נחבר את 4 הנקודות הנמצאות על המעגל. וכך נוצר לנו ריבוע. נמחק את שני הישרים ואת המעגל. והנה קיבלנו ריבוע שניתן להזיז